שלום לכולם, ברוכים הבאים לשיעור הראשון ללימוד שפת ה-HTML מבית האתר web-goits.co.cc. אני נתנאל אדרי, מנהל האתר, וזהו המדריך הראשון ללימוד השפה. אז קודם כל, מהי שפת ה-HTML? שפת ה-HTML היא שפה הבסיסית ביותר, המשמשת לבניית אתרים בסיסיים, ובעזרתה בעצם תוכלו לבנות את אתר האינטרנט הראשון שלכם בקלות. היא שפה מאוד קלה להבנה, ללא צורך בידע מוקדם. מה שאתם צריכים זה פנקס רשימות פשוט מהווינדוס, קצת לחשוב והכל יהיה בסדר. אז בואו נתחיל. לכל שפה יש מבנה, וגם לשפת ה-HTML יש מבנה של מסמך. אז נתחיל עם המבנה של המסמך. המבנה הוא מתחיל ככה, בתגיד ה-HTML, מיד לאחריה תגיד ה-head, מיד סגירה של תגיד ה-head, לאחריה פתיחה של תגיד ה-body, סגירה של תגיד ה-body וסגירה של תגיד ה-HTML. עכשיו בואו נסביר על כל תגיד. שימו לב, תגיד זה עם הסימנים של הסימנים האלה, לא בעיה לעשות אותם במקלדת שלנו, ובואו נמשיך. תגיד ה-HTML מסמנת לנו שזהו מסמך HTML. תגיד ה-head משמש אותנו לדברים שלא יהיו בתוך האתר, אלא דברים אחרים שנלמד בהמשך. אבל תגיד מאוד חשובה שנשים פה, זוהי תגיד הטייטל, שבעצם מסמלת את כותרת המסמך שלנו בדפדפן. מיד נראה זאת שנפעיל את הדפדפן. סיום של תגיד ה-head, פתיחה של תגיד ה-body, שבתוך תגיד ה-body יהיה כל מסמך ה-HTML שלנו, כל תוכן המסמך, וסיום של תגיד ה-HTML. שימו לב, כל תגיד סיום היא עם סלש בהתחלה. גם פה, גם פה, גם פה. זה הכלל וככה צריך לעשות. אז בואו נשמור את מסמך ה-HTML שלנו בדרך הבאה. נלחץ על קובץ, שמירה בשם, נבחר איפה לשמור את זה. נשמור את זה בשם index, שימו לב, נקודה HTML. חייב לעשות את הנקודה HTML. בשמור כסוג נבחר all fields ונלחץ על שמור. נוכל להיכנס עכשיו למסמך שיש לנו. שימו לב, תגיד את הטייטל שרשמנו בכותרת המסמך, תופיע פה, בכותרת של המסמך שלנו, בכותרת של הדפדפן. תוכלו לרשום פה מה שאתם רוצים, אני ארשום פה web-goits.co.cc. אוקיי? תוכלו לרשום את הכותרת של המסמך. אז בואו נמשיך. נוכל לרשום במסמך ה-HTML שלנו, בתוך תגיד ה-body, טקסט פשוט מאוד, וזה יציג לנו את הטקסט כמו שהוא. שימו לב, הוא יציג את הטקסט בצד שמאל, שזה ברירת המחדל של הדפדפן, אם אנחנו לא נגיד לו איפה הטקסט תהיה. נתחיל עם תגיד מאוד פשוטה בשם תגיד center. כל מה שיהיה בין תגיות הסנטר יהיה במרכז הדף. שימו לב, הטקסט שלנו עבר למרכז. שימו לב, תגיד את הסגירה עם סלש. נמשיך לתגיד הבאה. תגיד הבאה שלנו היא תגיד h1, שמסמלת כותרת ראשית. נוכל להשתמש בתגיד ה-h1 שהיא תהיה הכותרת הראשונה ביותר, הגדולה ביותר, ונוכל להשתמש גם בתגיד ה-h2 שהיא כותרת משנית קטנה יותר מה-h1 באופן אוטומטי. שימו לב, נוכל גם להשתמש בתגיד ה-h3 שהיא עוד יותר קטנה מה-h2 באופן אוטומטי. וכך הלאה, h4, h5, ואפשר להמשיך עם זה כמה שרוצים. תגיד פשוטה אחרת, היא תגיד ה-BR. שימו לב, תגיד ה-BR נכתב קצת אחרת, אין לה תגיד סגירה, משום זה נעשה רווח, סלש, וככה. ככה נכתב בתגיד ה-BR, ומה שהיא עושה בעצם זה מעבר שורה בין כל דבר באתר שלנו, במקרה הזה בין השורה הראשונה לשורה השנייה. אם נוריד את תגיד ה-BR, נוכל לראות שהכל יהיה באותה שורה. כדי לעשות מעבר שורה, נצטרך להשתמש בתגיד ה-BR. אני מזכיר שוב, BR, רווח, סלש. אוקיי? עכשיו יש לנו מעבר בין השורות. נעבור לתגיד אחרת, שמשמשת לנו בעצם להבלטת טקסט. התגיד הזאת נקראת תגיד ה-B.
שימו לב. בואו נרשום פה. בואו נעשה כזה דבר, שיהיה יותר נוח. נרשום פה טקסט רגיל. נשים תגיד BR למעבר שורה. עכשיו נראה איך אנחנו עושים טקסט בולט. טקסט בולט אנחנו עושים בעזרת תגיד B. תגיד B, טקסט בולט, וסגירה שלה. כל מה שיהיה בין תגיות ה-B יהיה בטקסט בולט. שימו לב, עכשיו הטקסט שלנו בולט, כי זה בין תגיות ה-B. ניתן פה עוד מעבר שורה, ונראה עוד תגית שמשמשת אותנו לקו תחתון מתחת לטקסט. טקסט עם קו תחתון. נסגור את התגית כמובן עם סלש, ושימו לב, יש לנו פה טקסט עם קו תחתון. נעבור לעוד תגית אחרונה לשיעור הזה, שהיא קצת יותר מורכבת אבל מאוד פשוטה. תגית הפונט. תגית הפונט משמשת אותנו לטקסט מעוצב. ונסגור את תגית הפונט. משמשת אותנו לטקסט מעוצב. אוקיי, נשים גם פה. אוקיי, משמשת אותנו לטקסט מעוצב. איך אנחנו משתמשים בתגית הפונט? לתגית הפונט יש מספר מאפיינים. את המאפיינים נרשום בדרך הבאה. לאחר הפתיחה של תגית הפונט נעשה רווח ונרשום את שם המאפיין. המאפיין הראשון שנראה הוא מאפיין הקולור. כשמו כן הוא, הקולור משמש אותנו לצבע של הטקסט. נרשום קולור שווה, נפתח גרשיים, ובתוך הגרשיים נרשום את הצבע שאנחנו רוצים. שימו לב, הטקסט שלנו יהיה בצבע אדום, כמו שרשמנו פה. אז אני אומר שוב, נרשום קולור שווה, ובתוך הגרשיים את שם הצבע. שימו לב, יש שתי דרכים לקבוע איזה צבע זה יהיה. או על ידי שם הצבע, צבעים בסיסיים כמו black, white, red, orange, blue, או על ידי קוד של צבע שתוכלו למצוא קודים של צבעים ב-HTML בגוגל. תחפשו טבלת צבעים ותמצאו. מאפיין הבא הוא מאפיין ה-size, שקובע את גודל הטקסט. נוכל לתת לו מאפיין מספרי, ככל שהמאפיין המספרי יותר גדול, הטקסט יהיה יותר גדול. 5, נוכל לתת לו 10, והטקסט יהיה יותר גדול. נעבור למאפיין הבא, והמאפיין האחרון, מאפיין הפייס. הפייס בעצם אומר לנו באיזה גופן יהיה הטקסט. אני אבחר בגופן תהומה, כי הגופן ברירת מחדל כרגע הוא אריאל. נרענן, שימו לב, הטקסט שלנו קיבל את הגופן תהומה. נוכל להשתמש בעוד גפנים שיש לנו במחשב. זהו עד עכשיו, לשיעור הראשון. למדנו את המבנה של מסמך ה-HTML, תגיות בסיסיות, כותרות, איך לשים טקסט באמצע, תגיד הפונט, תגיד ה-B, תגיד ה-U, וזהו לשיעור הזה. לעוד מדריכים אתם מוזמנים להיכנס ל-web.goits.co.cc, ובמדריך הבא, בשיעור הבא אנחנו נלמד איך להכניס תמונות למסמך ה-HTML שלנו, ואיך להכניס קישורים. אני מקווה שהמדריך עזר לכם, וניפגש במדריך הבא. להתראות.